לא, תראה, זה רק לא רימון. אומייגאד, זה יפה זה. אבל לא קורה כלום. לא, דרית השמן לא יפריט את הראש. חוש. איף. איך רק זה שמן והסויה. איך, יש לך סמל סויה? לא, זה היה מבוט הסוכר לא הופך לקרמל. כי צריך להרבר אותו. תביא את המפית. כפית. כפית. אתה מביא הכל ביחד, הכל. איך, את... שנייה. בוא נכבה את זה. זה לא יקפוץ, איך? זה לא יקפוץ פשוט. אבל זה יפה ככה, תסתכלי. איזה אדיר, אומייגאד. איי, קפץ עלי שמן בזונו. אדיר. פופקורן דברות זה אחלה ריח. מסוכר. תסתכלי. זה יפה, זה? זה הדבר הכי הגיוני שקיים ב... איך לא קפץ מחוצה? אחלה, זה כואב. תראי את זה. ניתן לסיים? לא, ממש לא מסכן. יואו, תסתכלי, זה ממשיך לקפוץ. אוי, אבל זה נפלא. תחליפי את האש. אומייגאד, תחליפי את האש. החלשתי. עוד. כבר חבויה. כמעט. אני חושבת שאפשר לסגור אותה. קצת יצא מלא שום. אני אפתח חלון, איך פתחים? זה ממש מצחיק. אני אצלם. אוי, גאט. אוי. נו, תפתחי ממש. וואו. יואו, תראו את זה, זה עוד נשד. תפתחי עוד. עכשיו תרימי את המכסה והכל... לא, תניחי את זה על זה ותרימי את המכסה. תניחי את זה על זה, תניחי את זה ותרימי את המכסה. מהר, 3, 4. זה מבעבע. אומייגאד, זה נראה כמו משהו סרט אימה. חיבית אש? כן, וואו, בן אדם. זה חי. יואו, זה קטע את הקרמל ההזוי שלה. תביא עוד כפית להוריד את זה. למה להוריד את זה? פשוט נשאר שבכפית הזאת לערבב. וואו, בן אדם מתקשה על זה. תגיד את זה, אני צריך גם. תערבבי. צריך לתת את זה למישהו שאנחנו ממש לא אוהבות. אל תגידי את השם. כן. עם הגוש. looking good. בוא נשים את זה רותם חמוד מתוק. זה נדבק כאילו. בוא נשים את זה רותם חמוד מתוק אמיתי, לא שרוף. בסדר, דקה. צריך לשים את זה בזה שצלחת או משהו. די, זה לא ירד היום. גש. איך. טאדאם. איך על סוכריות? שום משהו. סוכריות שום, אני לא יודעת. מה זה? קורנפלקס מגיל שנגמר. על מערבב. אי אפשר לערבב. זה נשאר ככה. קפה? לא, יש קפה. תה! לא תה אמיתי. נו נכון, זה מה שהכי מגניב. זה פגנן. לא, אז בואי נפתח את השקית. אוי, אני אפתח. וואי, איזה טבחיות טובות אנחנו נהיה. או מורות למדעים. אני עוד לא בטוחה. סאונד? איפה זה? וואי, קלטי. עושה... צריך לקרוא ללילוש ולקרן כאלה. חייב לזה, זה. או שלא. זה נראה ממש קלטי. זה היה כאילו אתה הולך לנגוס בזה. האמת זה נראה טעים. לא, נטע! תראי מה קורה פה, זה האבולוציה של המחירה החדש. לא עובד כי יש מלא שחור. יש משהו... צריך משהו ירוק. משהו חמוד. את מנקה את זה אחר כך, את יודעת, תפסיקי? אין פה מנקות. לא, בכלל לא. היד הענקית שלך מסתירה הכל. תורידי לי את זה מהשקית מיונז. לא את זה, את המיונז. למה? טוב, אינף. למה סגורים? לא, אבל אז זה לא יאכיל.
עד עכשיו זה כן. שזה חלב רקוב. כן, זה בוט. תראי, כמו רגע. סולטמן. נכון, אבל אני רוצה שתי סוגות. אני תמיד עושה ככה אחרי. רגע, תראי שוב. תנמי איך אומר. שוב. אני מצלמת. לא, את הבועות שלך. אני מצלמת את הבוט שלך. וואו, שיעור אמנות ושיעור בישול. הנה. ומדעים. זהו. זהו. נביא את זה למורה למדעים או משהו. ואז תראי, תנחשי ממה זה. נחשי ממה זה עשוי. מהלוגניום ו... טעמת את זה? מסריח! הולי שיט. זה מטורף. עכשיו תראה.